יצאתי כעת מבור חיל האוויר, בו שהייתי ביחד עם ראש הממשלה, עם הרמטכ"ל ועם מפקד חיל האוויר, במעקב אחרי התקיפה של מטוסי חיל האוויר בנמל חודיידה, 2,000 קילומטר ממדינת ישראל. את האש שבוערת עכשיו בחודיידה רואים בכל רחבי המזרח התיכון, ולעניין הזה יש משמעויות ברורות. החות'ים תקפו אותנו למעלה מ-200 פעם. בפעם הראשונה שבה הם פגעו באזרח ישראלי, הכינו אותם, ואנחנו נעשה את זה בכל מקום שבו הדבר הזה יידרש. לדם של אזרחים ישראלים יש מחיר, הוא לא הפקר. את זה יודעים היום, גם בלבנון, גם בעזה, גם בתימן וגם במקומות אחרים. אם יעיזו לתקוף אותנו, התוצאה תהיה זהה.